בנימין נתניהו, אנחנו האזרחים נילחם בך. אנחנו נילחם בך כי אין בך אהבה לארץ הזו ולא לתושביה. אנחנו נילחם בך למען רבבות האזרחים שהפכו לעניים בימי שלטונך המושחת. למען קשישים קשי יום הנאלצים לחיות בעליבות, ולמען ילדים הנאלצים ללכת לישון כשהם רעבים. אנחנו נילחם בך למען אותם צעירים משכילים אשר בורחים מהארץ הזו, כי הארץ הזו בתקופת שלטונך הפכה ליקרה, חסרת לב ומנוכרת. אנחנו נילחם בך כי אנו האזרחים, דור ההמשך של אנשי התנועה הציונית ומקימי המדינה, שעשו כל שבידם להקים בית לעם היהודי. בית המבוסס על יסודות החירות, הצדק, השוויון, חופש דת ומצפון. ערכים שבימי שלטונך היו ללעג ולבוז. הפכת חלום נאור למדינה חשוכה, הרומסת את זכויות אזרחיה. אנחנו נילחם בך למען ילדינו, דור העתיד, אשר רואה לנגד עיניו דוגמה רעה של ראש ממשלה מסית ומזלזל, חסר ערכי מוסר ומצפון. ראש ממשלה חמדן ותאב בצע, אשר כל רצונו הוא שימור שלטונו, נהנתנות וחיי מותרות על חשבון כספי המיסים של אזרחי מדינת ישראל. אנחנו נילחם בך וגם באהובי נפשך, אלה הגנבים, העושקים, לוקחי השוחד ונותני השוחד. אנחנו נילחם בך ובחבורת הבריונים הנשלחים על ידך להשחית את הארץ הזו בחוקים פוגענים ואנטי-דמוקרטיים. וזאת אך ורק כדי לשמר את שלטונך הרע. אנחנו נילחם בך מר ביטחון, כי הפקרת את אנשי הדרום שאדמותיהן עולות בלהבות, ואת תושבי הצפון החיים בסכנת זיהום וחולי. אנחנו נילחם בך כי לא רק שפשעת כלפי אזרחי ישראל, גם פשעת כלפי העם היהודי. איך העזת להצהיר שגדול צוררי היהודים אדולף היטלר לא התכוון להשמיד יהודים, ועבור מה? איך העזת לתת את הסכמתך להכחשת פשעי העם הפולני ביהודים בזמן השואה, ועבור מה? אתה איש מסוכן, בנימין נתניהו. אתה איש מסוכן כי את השקר אתה הופך לאמת ואת הרע אתה הופך לטוב. ולכן אנחנו נילחם בך. אנחנו נילחם בך גם אם תהיה הדרך ארוכה, ארוכה מאוד. אנחנו נילחם בך עד אשר נביא על הארץ הזו, אשר אתה הרעלת ותינפת, את הצדק, המוסר, השוויון והחמלה. אנחנו נילחם בך עד שננצח.